בוקר טוב יקרים שלי. אני מאוד שמחה שיש לי הזדמנות לתת לכם טיפ נוסף כיצד למלא את הלב שלנו בדברים הכי טובים ובאנרגיות הכי מדהימות. אז כל פעם שאני יוצא לי לצאת החוצה, אני פתאום מגלה מזווית אחרת את הדברים שכבר נמצאים כאן ובעבר איכשהו לא שמתי לב אליהם. אז תסתכלו איזה עץ מופלא, אלו פרחים יפים, ואני עברתי ליד העץ הזה כבר עשרות פעמים, ורק עכשיו פתאום הרמתי את הראש וראיתי את היופי הזה. תחפשו תמיד בכל מקום דברים יפים, דברים שממלאים אתכם, שפשוט עושים לכם טוב. וככה הנה יש פה חתול, אני רואה אותו, ג'ינג'י, אני מכירה כבר את כל החתולים כאן באזור, וככה פשוט תוכלו למלא את החיים שלכם ברגעים הכי מדהימים. וזהו, אז לכו תעשו את זה. ביי, נשיקות.